שלום לכולם, אז אתם רציתי מדריר. טוב, אז נכנסים לאפליקציה iFind, אוקיי, ובעצם נכנסים אל פלוס, ועושים יווה תמונה. ובעצם בוחרים תמונה מהגוגל ומורידים אותה. אוקיי, עושים בטל, ואז הולכים לפה, ולחצים על פלוס, אוקיי, ומוסיפים שכבה, עושים שאתם השכבה הזאת. ובעצם בוחרים צבע ועושים ככה ונקול כל העין, נקול את העין ועכשיו לוקחים צבע לסרנית צהוב בהיר בעצם עולים את זה ועושים נקול את זה טוב, עושים לעבור על כל השיער ועכשיו עוברים פה ועושים על תשתשו ובעצם עכשיו מתשתשים את הכל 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 שיהיה מטושטש וגם מטשטשים עדיין ובעצם הולכים לפה ועושים פה ועושים תאורה רכה זהו, ואם יש ככה שרוצים אז אפשר פשוט לקחת מרחק לסת ככה אוקיי וזהו, מקווה שעזרתי, ביי.